אנחנו צריכים לדעת שהדרך שלנו להתקרב להשם יתברך זה להתקרב לתלמידי חכמים, ללמוד מהתלמידי חכמים איך להתקרב להשם יתברך. ואומרת הגמרא יותר מזה, אומרת גמרא במסכת בבא קמא דף מ"א עמוד ב', היה אחד עמוס המסוני שהוא דרש כל עתין שבתורה עד שהוא הגיע לעת השם אלוקיך תירא, נעצר ולא הסביר את זה. מה זאת אומרת? הוא דרש כל עת מה זה בא לרבות, אבל עת השם אלוקיך תירא, אין פה מה לרבות. אמרו לו תלמידיו, מה יהיה עם כל העתים שדרשת? הוא אמר, כשם שקיבלתי שכר על הדרישה, כך יקבל שכר על הפרישה. יש דברים שצריך לדעת ללכת אחורה ולא להתעסק איתם. עד שבא רבי עקיבא ואמר, את השם אלוקיך תירא לרבות תלמידי חכמים. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאנחנו צריכים שיהיה לנו פחד מהתלמידי חכמים שהם מייצגים את השם יתברך בעולם. אנחנו צריכים להיות בעצמנו תלמידי חכמים שמייצגים את השם יתברך בעולם. אבל כל זמן שאנחנו רואים תלמידי חכמים, אנחנו צריכים לחשוב על זה. זה השגריר של השם בעולם. כמו שאם אתה מבזה את השגריר, אתה מבזה את המדינה שממנה הוא מגיע, ככה, אם אנחנו חס ושלום, מישהו מבזה תלמידי חכמים, זה ביזיון להשם יתברך בעצמו. השם ירחם.